שלום, אני נעמה, נמצא איתי יובל. שלום. והסרטון הזה מיועד במיוחד למטפלים שטובים בטיפול, אבל לא מצליחים להשיג את ההכנסה שהם רוצים מהעסק. הסרטון הזה הוא במיוחד עבור האנשים שמטפלים באנשים ברפואה אלטרנטיבית והמשלימה, ואנשים שמטפלים בגוף ובנפש האדם. בסרטון הזה נחשוף אתכם למספר רעיונות ולדרך חשיבה קצת שונה, ואנחנו מאמינים שזה יכול לעזור לכם מאוד להצליח בעסק שהקמתם לעצמכם. מה שנבטיח לכם כאן, ממש בפתח הדברים, שאנחנו מדברים על דברים פשוטים, שאת רובם אתם כבר מכירים, אבל בכל זאת משהו חסר כדי להצליח, וזה סדר ובהירות בראש. ואנחנו מאמינים שיפתח לכם עולם חדש ביחס לעסק שלכם, וכפי שזה עזר להרבה אחרים, זה יכול לעזור גם לכם. נוותר על ההצגה העצמית שלנו, כי את זה תוכלו לקרוא בהמשך כאן, אם תרגישו צורך כמובן. חשוב לנו רק לציין שאנחנו מומחים עם המון ניסיון בעזרה לאנשים להצליח, ולהצלחה מבחינתנו יש עיקרון גורף. הצלחה זה להפיק תוצאה, אבל רק בדרך שנהנים ממנה, כי אחרת זו איננה הצלחה של ממש. נצא לדרך. האם אנחנו יכולים להצליח בעסק שלנו כאשר אנחנו לא אוהבים את המחירה, או את התכנון העסקי, או את החלק הפיננסי? לא, זה פשוט לא יכול לעבוד. כי כאשר אנחנו לא אוהבים משהו, אנחנו בורחים ממנו. כי זה לא נעים לנו. העסק שלנו הרי זה הבייבי שלנו. הוא זה שהולדנו, כי אנחנו אוהבים לעזור לאנשים, וזה בנשמה שלנו. יצרנו את העסק שלנו מבחירה חופשית למימוש עצמי, והתפקיד שלנו הוא לגדל ולטפח אותו, ממש כמו את הילד שלנו. דמיינו לרגע מה קורה אם אנחנו לא אוהבים את הילדים שלנו, בדיוק כפי שהם. שיש חלקים שאנחנו אוהבים, ואת זה, את הרוב כמובן, אבל יש גם חלקים שאנחנו לא סובלים. יש את הדברים המעצבנים האלה, כמו למשל שהם לא לוקחים אחריות, זה בטח מוכר. בואו ונהיה אמיתיים וכנים עם עצמנו. האם החלקים האלו שאנחנו לא אוהבים, לא מזמזמים לנו שם ברקע ומפריעים לנו לתת את כל האהבה ומכל הלב? לכן, אם יש לנו אנטגוניזם למחירות, לא נוכל לצפות למכור טוב, בטח לא באופן זורם וחופשי. ואם יש לנו עניינים עם כסף, נשיג אותו רק במאמץ אדיר אם בכלל. העיקרון הזה עובד על כל דבר בחיים. למשל, למידה מתוך אהבת התוכן מענה ומשיגה תוצאה הרבה יותר טובה בהשוואה ללמידה, כי חייבים, כי אין ברירה, אלא רק לעבור את המבחן. מה שאנחנו מבקשים להציע לכם זה להתאהב בכל החלקים שבעסק שלכם, ללא יוצא מהכלל, וללמד אתכם גם איך לעשות את זה. אנחנו מציעים לכם דרך להתפתח ולקבל באהבה את כל מרכיבי העסק ולא לדחות שום חלק, כי כל מה שאתם דוחים ידחה גם אתכם. ככה זה ביחסים. ונקודה נוספת, מה שאנחנו אוהבים זה לא רק עובד טוב, אלא גם זורם בקלות, והסיבה לכך פשוטה, אין מה שמתנגד לזרימה הטבעית והחופשית. אז מה זה הדבר הזה שמתנגד אי שם בעומק? אנחנו, או יותר נכון לומר, חלקים מסוימים שבנו, ועל זה נרחיב את השיחה היום. מה הם החלקים האלה? מה התפקיד שלהם? ואיך פותרים את זה כדי שנזרום בחופשיות בעסק שלנו? מה הסיבה שיש בנו חלק שדוחה דברים בחיים למרות שאנחנו רוצים אותם? כדי לתת את התשובה לשאלה כל כך מהותית בחיים שלנו, אנחנו צריכים לתת לכם כלי שהוא סוג של מפתח להבין את זה. אנחנו מורגלים לראות את עצמנו ואת האחרים כאדם אחד, ישות אחת. יש בה חלקים טובים יותר ויש בה חלקים שהם טובים פחות. יש בה יתרונות ויש בה חסרונות, וכן הלאה. כאילו דבר והיפוכו, וכל זה בתוך עצמנו. בואו נשנה ממש ברגע זה את הגישה שלנו ונראה את עצמנו כשתי ישויות, לא כאחת. מהן אותן שתי הישויות? הישות האחת היא אנחנו עצמנו, האמיתי שלנו. זו ישות שרוצה טוב, שמפזר ומרעיפה אהבה, שממשת את עצמה וממצה את החיים בסיפוק גדול, וזה הצד היש, האמיתי, המתקיים ומקיים, ואנו קוראים לה ישות מממשת. הישות מממשת פועלת מתוך הרגשות המקדמים והמלהיבים, כמו התלהבות, אחריות, סיפוק, אהבה, שמחה, כלילות וכדומה. והצד השני נקרא הישות המגוננת, שומר הראש שלנו. התפקיד של הישות המגוננת היא להגן על הישות המממשת שלא תיפגע. אלו רגשות יניעו אותה, רגשות הבולמים והמונעים מפחד, כמו חששות, דאגות, תסכול, חוסר אונים וכדומה. אנחנו זה האדם החשוב בעולם, וזו ישותנו מממשת, ובצמוד אלינו שומר הראש, כמו שראוי לאישיות מאוד מאוד חשובה, וזאת הישות המגוננת. התפקיד שלה לעמוד על המשמר ולדאוג כדי לפנות אותנו מהדאגות, וכדי שאנחנו נתפקד בעשייה. מכאן הבעיה, שאנחנו לא רגילים לשומרי ראש, ולכן הדאגות של אותו שומר ראש הופכים להיות הדאגות שלנו. וזה מה שמונע מאיתנו מלפעול בחופשיות.
במציאות החיים שלנו, פעם זו דוחפת בכוח ופעם אחרת. פעם אנחנו נלווים מעשייה, ותגובה של לקוח שעזרנו לו מרגשת אותנו. וכעבור רגע עולה לנו מחשבה על שיווק שמציעה לנו את כל הרוח מהמפרשים. היכולת שלנו להסתכל על שתי תחושות מנוגדות המתעוררות בנו בו זמנית, מסייעת לנו להבין את עצמנו טוב יותר ולהסיר מכשולים וחסמים. לדוגמה, בואו נעבוד על אי הנוחות שלנו במכירה. האם את או אתם מרגישים בנוח כשאתם נדרשים למכור את עצמכם ואת הטיפולים שלכם? האם יש חשש שהלקוח יגיד לא, לא מתאים לי או יקר לי? הישות הממשת רוצה לעזור למטופל והמגוננת מכינה אותנו בדריכות לקראת הסכנה שהמטופל יביע התנגדות. ומה שקורה בפועל, זה שם אותנו ואת המטופל אחד כנגד השני, במקום להיות אחד עם השני באותו הצד. בואו ננתח את המצב. מה הישות המגוננת רוצה להגיד לנו? איזה מסר חשוב היא רוצה לספר לנו? היא רוצה לספר לנו שמשהו לא בסדר בעניין המחירות ועלינו לטפל בכך. ממש כמו בכאב בגוף שמאותת לנו בדרך של כאב או אי נוחות שיש כאן בעיה. ומה הבעיה שלנו? שאנחנו צריכים לדעת איך להפציץ את המטופל במילות מחירה או לתרגל משפטי מחירה אוטומטיים? טעות. זה לא מה שהיא מנסה להגיד לנו. כי עובדה שהיינו בקורס למחירות, למדנו משפחי מחץ, עשינו סימולציות, אבל אחרי שפג ההתלהבות, אחרי שבוע בערך, המצב חזר להיות בדיוק כפי שהיה. זאת האמת. טיפלנו בסימפטום ולא בבעיה. אז מה באמת הבעיה? מה הישות המגוננת רוצה לספר לנו? היא רוצה להגיד לנו שהבעיה היא לא בשיחות המחירה, אלא שאנחנו בתלות בתוצאה אם הלקוח יקנה או לא יקנה. אני אסביר. נניח לשם הדוגמה שהיינו מתנדבים בבית תמחוי. הנה אנחנו עומדים שם מהמצקת, תדמיינו את זה, והנזקקים העיקריים עוברים לפנינו. חלק לוקחים וחלק לא מעוניינים. האם אנחנו נלחצים ממי שלא מעוניין? ברור שלא, כי אין הקשר ברקע של תלות אם הוא ייקח מרק או לא ייקח מרק. זו בחירה חופשית שלו ואנחנו מכבדים את זה. לעומת זאת במחירה בעסק שלנו, החלטת המטופל פוגשת אותנו גם ביחס שלנו לכסף וגם בערך המקצועי שאנחנו מייחסים לעצמנו, וכל זה לא בידיים שלנו אלא בידיים שלו. עכשיו הנה טיפ פשוט שיעזור לכם כבר היום למכור בקלות ונינוחות. מי שיתרגל את זה על בסיס יומי יוכל להטמיע את הטיפ הזה כחלק בלתי נפרד מהעסק שלו ויחווה שיפור מהיר במחירות ובתחושה שלו עם עצמו. הנה דוגמה לשיחת מחירה כפי שצריכה להיות שיחת מחירה, פשוטה ואותנטית. אדם מתקשר להתעניין בטיפול אצלנו ואנחנו שואלים אותו, שאלה ראשונה, מה הבעיה ממנה אתה סובל? המטופל מספר לנו, עד כאן זה פשוט. חלק שני, נספר לו מה הטיפול, אותו אתם יכולים להציע לו ואיך זה יכול לעזור לו. גם זה פשוט. חלק שלישי, אם עד כאן זה נשמע לא מעניין, אתם תספרו לו מה המחיר שלכם, כמה זה עולה, רק צריך להגיד. חלק רביעי, עכשיו זה הזמן שלכם להיות בשקט, לחשוב על הדוגמה הקודמת עם המצקת בבית התמחוי, ולתת לו להחליט אם הוא מעוניין בטיפול שלכם או לא. ההחלטה היא שלו, כי הוא הלקוח והוא מחליט, מתאים או לא מתאים. זה קל ופשוט, ונינוח, כמו שהבטחתי. בעיית המחירה שלנו נובעת ברוב המקרים, כי ברקע יש לנו חששות שזה לא יצליח, שהלקוח לא יבחר בנו, שיגיד שזה יקר. ובקיצור, אנחנו יוצאים מהייעוד שלנו להעניק לאחר עזרה וטיפול, כי אנחנו מתעסקים בעצמנו. הוא ירצה או לא ירצה, הוא יגיד שזה יקר או לא. אני מצליח לשכנע אותו או שהוא חומק לי. שיחה שאמורה להיות הכי אמיתית, כנה ואותנטית, מתוך רצון אמיתי לעזור למטופל, הופכת לשיחה שבה שני הצדדים לא באותו הצד. אנחנו בצד אחד, והמטופל הפוטנציאלי בצד האחר. אין חיבור עמוק, ולכן זה לא עובד. המטופל מרגיש את זה ומצביע ברגליים. אלו שכן עברו את החסם הזה, והם 100% בלקוח, ב-0% בעצמם, מדברים בביטחון ומלאים במטופלים. אלה העובדות. מה שאנחנו מנסים להגיד לכם, שאתם יודעים למכור מצוין, אבל אתם לא רואים את זה. מכירים את המשפט, קל לי מאוד להמליץ על מישהו אחר שאני בטוח בשירות שהוא נותן, אך קשה לי מאוד להמליץ על עצמי, או הסנדלר הולך יחף. מה זה מלמד אותנו? ששיחה אותנטית ומהלב בין אנשים עושה את העבודה הכי טוב, ולא צריך פעלולים ומניפולציות כדי למכור. בטח לא מטפלים שהמהות שלהם היא להעניק מכל הלב והנשמה. מה שצריך לעשות זה להסיר את החסמים של הישות המגוננת וללכת עם האמת ללא חשש ופחד. אנו יודעים שזה דבר פשוט לומר, וקשה הרבה יותר ליישם במציאות. אבל אנו כאן לעזור, לתמוך ולסייע כשמחליטים שזו המציאות שרוצים לחוות.
זה הרעיון שאנחנו מבקשים להעביר לכם כאן בסרטון. ניקח עוד דוגמה על כסף. האם אתם חושבים שקשה להרוויח כסף? שכסף ורוחניות לא כל כך מסתדרים ביחד? שזה בסדר לתת טיפול בחינם? הישות הממשת שלכם לא רוצה לתת בחינם כי היא יודעת את האמת, ולכן אתם חשים אי נוחות עם זה. טיפול בחינם מזיק למטופל. בכל טיפול יש את החלק החשוב הזה והוא הרצון של המטופל להירפא. יש כאלה שאפילו מאמינים שבפועל המטופל מרפא את עצמו, והתפקיד של המטפל הוא רק לגרות ולעורר את המערכות האלו. לכן כאשר מטופל משלם, הוא למעשה משקיע בעצמו בכסף שהוא עבד עבורו, ולכן זה שווה לו יותר וגם מרפא אותו יותר. בתחילת הדרך שלנו לא תמיד חייבנו עבור הזמן שלנו, וקיבלנו שיעור מאלף. פגישה שהייתה בחינם, גם לרוב הייתה הפגישה האחרונה, או יצרה חוסר נעימות בעניין הכסף בהמשך. למדנו ושיננו. כאשר הפגישה הראשונה הייתה בתשלום, היא הייתה בעלת ערך ללקוח, ולכן הפכה להיות הראשונה מתוך סדרת פגישות. אדם שמשלם על עצמו חש גדול, הוא חש יכול, מסוגל ומחויב. אדם שלא משלם חש תלותי ומסכן, הוא לא רוצה להגיע למישהו שנותן לו את ההרגשה הזאת. איך אנחנו יודעים ומזהים את זה? שוב, הישות המגוננת שלנו משדרת לנו אי נוחות ואומרת לנו שזה לא נכון. הישות המגוננת יודעת שאם העסק שלנו לא ייתן לנו את ההכנסה שאנחנו רוצים, נאלץ לוותר על הבייבי הזה שהוא בנפשנו. חשוב שנבין, בעולם המציאות למטפל אין שום בעיה של כסף בעסק. אם מטפל גובה לשם הדוגמה 200 שקלים לשעה לטיפול ועושה 50 טיפולים בחודש, שזה בערך 15-20 מטופלים, יש לה הכנסה של 10,000 שקל בחודש. בכמה זמן? ב50 שעות של טיפול. והנה עוד צריך משהו כמו 10 שעות של ניהול העסקי, והנה 10,000 שקל בחודש בשליש של משרה. מדהים. איפה הבעיה? לא בחשבון שעשינו עכשיו ולא בפוטנציאל, אתם יודעים שזה נכון וזה אפשרי, יש כאלה שעושים את זה. הבעיה היא שלא עושים את מה שצריך, ולא עושים את מה שצריך כי פוחדים להיכשל. מרימים ידיים מראש כי הכישלון צורב מאוד, והאישות המגוננת לא רוצה שאני אפגע. לכן אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים שכסף זה לא חשוב או שלא מדבר אלינו, ושכדי להרוויח כסף נצטרך אולי לוותר על ערכים, ויש אין סוף הקשרים לכסף, אבל כולם לוקחים רק למקום אחד, לחסם אחד גדול שתקוע שם. כמו שאתם בוודאי מתחילים להבין, האישות המגוננת מגוננת באופן מושלם. היא מציבה שני מצבים בהם אנחנו יכולים להיפגע. גם אם לא נעשה כלום, וגם אם כן נעשה. מצד אחד, אם לא נעשה כלום, לא נרוויח מספיק. אולי נצטרך לוותר על השליחות הזאת, או לחפש עוד עבודה נוספת. שלא לדבר על תחושת הכישלון כמו שמתלווה. ומצד השני, אם כן נעשה, אנחנו עלולים להיכשל. כי ככה זה בחיים, לא כל דבר מצליח, ואז גם אז נתאכזב ונחוש בכישלון. לכן אנחנו מוצאים את עצמנו תקועים באמצע, לא לכאן ולא לכאן. ואת זה אנחנו מכירים כבר, ועם זה אנחנו הרי יודעים להסתדר, כמו שאומרים שלא יותר גרוע. אז מה עושים כאן? קודם כל אנחנו מקווים שהצלחנו להרים אתכם לרגע מעל המציאות והתפיסות שקיימות בכם, ולהציע לכם דרך חדשה להתבונן על עצמכם ועל העסק שלכם. ובכלל על החיים, כי העיקרון הזה עובד על כל דבר. אנחנו כל כך רוצים שיפול לכם מהסימון ותבינו את האישות המממשת שלכם, שכל כך רוצה לעשות ולפעול ולא לפספס את החיים. ואנחנו רוצים שתבינו את האישות המגוננת דווקא עם היתרונות שהיא מביאה לכם, אם רק תהיו מיומנים להבין אותה ולהקשיב למידע שכל כך חשוב למימוש שלכם בחיים. כל עוד אנחנו לא מבינים את האישות המגוננת ואת הדרך בה היא פועלת, היתרונות שלה הופכים לחסרונות שמכים בנו ללא רחמים, כי שם בדיוק נמצא הפחד שמשתק. עבדנו עם מאות אנשים שפשוט החומות נפלו והסכרים נפרצו ברגע שהם הבינו את העיקרון הזה. הסתכלו פנימה כי שם התשובה האמיתית שאתם מחפשים. לא בשיטה כזו או אחרת ולא בלהעלת את עצמכם לעשות בכוח את מה שהלב שלכם לא אוהב. אנחנו מזמינים כל אחד ואחת מכם לחשוב על רעיונות שכאן ולחקור אותם. בתוך ניסיון החיים שלכם תסתכלו על ההצלחות ועל מה שאתם תופסים ככישלונות דרך שתי הישויות, ואנחנו בטוחים שזה יעשה לכם שינוי בתפיסה, בהרגשה ואולי אפילו בפעולה. מומלץ גם לחזור ולראות את הסרטון הזה מספר פעמים ולהתמלא באנרגיה לעשייה. ומי שמרגיש שהוא מתחבר לגישה ורוצה להתקדם בעסק שלו, אנחנו מציעים עוד שלל טיפים, הדרכות ועזרה. פשוט מלאו את הפרטים שכאן, וכך נוכל לשמור על קשר. מי שמעוניין להתקדם במהירות רבה יותר, באופן יסודי ושיטתי, אנחנו מציעים תוכנית יוצאת דופן למטפלים, אותה ניתן לראות בדף הבא, לאחר שתמלאו את הפרטים. תודה שהייתם איתנו,
תמשיכו לעשות את עבודת הקודש שאתם עושים, ונקווה להתראות בעתיד. כל טוב ולהתראות. להתראות.